ותשכון בתוך הלילה, לילה, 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 כאשר דיברת. אמן. צמח דוד עבדך, מהרה תצמיח וקרנות ארום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום ומצפים לישועה. ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה. ברחמן, שמע קולנו, אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, יקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כל שומע תפילות ותחנונים מטה, ומלפניך מלכנו, רקם אל תשיבנו, חוננו וענינו, שמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פעמך ישראל ברחמים. ברוך אתה, אדוני, שומע תפילה. רצה אדוני אלוהו.